חדשות הרמה, חדשות ברמה. זהו קיבוץ תמרות השן, או מה שנותר ממנו לאחר שננטש על ידי חבריו באישון לילה. מעט מאוד ידוע לנו על תושבי הקיבוץ המסתורי, אשר שמרו בקנאות על פרטיותם. צריכה לדבר עם רגב, הבן של אחותי. הוא הבן אדם היחיד מהחוץ שנתנו לו להסתובב פה חופשי. אולי הוא אפילו האחרון שראה אותם בחיים. אני לא יכולה להבטיח שהוא ידבר איתכם, הוא לא מדבר עם כל אחד. בואו, במלונה. במלונה? ובואו, הוא לא משך. מה בדיוק קרה בלילה בו נעלמו חברי הקיבוץ? אחד הנעדרים היה מאוד קרוב אליך, נכון? רגב היה מאוד קשור לאבנר. הוא היה יותר מאבא בשבילו. כמו שזה קשה. מה קרה לאביו הביולוגי? נעלם כשרגב היה בן 2. פשוט לקח את הדברים ונעלם, בלי להגיד מילה. השתיקות האלה של רגב, אילמות מרצון קוראים לזה בפסיכולוגיה. זאת הירושה שאבא שלו השאיר לו. לא מבינה איזה חושים חדים יש לו. הוא מסוגל להריח פחד, רוע, סכנה. כמוני, הוא גם חי את האדמה, רק שהוא עושה את זה ב4 גפיים יחפות. זה מגניב, הוא עושה משהו בראש לו, מה שבא לו. הלוואי ואני הייתי יכול. לא יודע, גם כשאני הייתי ילד אהבתי לישון בכל מיני... לא במלונות, אבל לא חשוב, אני לא אוהב לדבר על זה, זה לא... איזה מין אימא נותנת לילד שלה לישון במלונה? זה חוקי בכלל? מה רצית, שהוא ישן על הדשא? אבל הוא תמיד היה ככה... כלבי כזה? רגב הוא ילד רגיל. דברים וכלבים לא מסדרים אחד עם השני, את יודעת. אז תמיד כשאני נכנס לקיבוץ, יוצא מהקיבוץ, הוא רץ אחרי, אבל לפחות הוא לא נובח. לאבא שלו היה כלב שהוא נורא אהב. וזה היה הדבר היחידי שהוא לקח איתו כשהוא עזב. אני חושבת שבאיזשהו מקום רגב האמין שאם הוא יהיה כלב, אז אבא שלו יאהב אותו.